ועדת השחרורים החליטה להפחית שליש מעונשו של הלוחם אלאור עזריה, שצפוי להשתחרר בעשרה במאי. נועם אמיר, אתה עם הפרטים? כן, רק שאני הייתי מנסח את זה קצת אחרת. ועדת השחרורים דחתה כן. את בקשתו של אלאור עזריה להשתחרר לאחר מחצית מעונשו. על זה בעצם היה הדיון. דיון לא היה על שליש. שליש מגיע לו בלי שום קשר לזה שהוא אלאור עזריה. שליש מגיע לו כי הוא התנהג יפה, וזה מה שנותנים לכל אסיר, מהזוטר שבעבריינים ועד הבכיר שבהם. עכשיו, תראי... לא מדויק. בסדר, את הדיוקים אחר כך, שאתם. יפה מאוד ולא קיבל. הסיפור המרכזי כאן הוא שבסופו של דבר, הוועדה, כמו שהערכנו כאן, לא קיבלה את המלצת התביעה הצבאית שלא להקל בעונשו, מכיוון שכשהתביעה הצבאית מתנגדת קשה מאוד למצוא תקדים שבו בסופו של דבר משחררים. תראי, הסיפור פה הוא נורא מרגיז, מכיוון שבמהלך הדיון עצמו הטענה המרכזית הייתה שיש איזשהו הבדל בין דיון של חצי לדיון של שליש, דבר שהוכח על פי חוק על ידי עורך הדין שפטל, שתכף בטח ירחיב, שאין שום הבדל מהותי בעניין הזה. זה גם מכניס משפחת עזריה להמון המון אכזבה. תראי, הם מקבלים את ההודעה בזמן שהם מבקרים את אלאור, גם האבא, גם האמא, גם האחות, הם נמצאים אצלו בכלא, מבקרים אותו, ואז פתאום קופצים ומתקשרים אליהם המון המון עיתונאים. האמא מבינה שזה הסיפור, הם מקבלים את ההודעה מהעיתונאים, האמא מתרסקת לחתיכות שם על כתפיו של אלאור, אלאור מחזק אותה, הוא עצמו יוצא מאוד מאוד מאוכזר, ומשפחת עזריה מבינה שאלאור ישתחרר רק בעשרה במאי, בתשעה במאי האח אדיר מתחתן, הם יבקשו איזושהי הקלה נוספת, אולי לצאת 3-4 ימים קודם לכן, על פי רחוק מותר למפקד הכלא לשחרר טיפה מוקדם. כן. בנוסף, הם יבקשו בקשה נוספת בקרוב להשתחרר לחופשת הפסח. זה כרגע הכלים האחרונים שנשארו בידי אלאור. כן, יורם שפטל, תן לנו מידע מבפנים, איך הדבר הזה קרה? מה זאת אומרת? איך הבקשה בעצם נדחתה? אתם, אני מניחה, מסופקים, אבל לא מסופקים. אנחנו בהחלט לא מסופקים, ותראי, קודם כל, זה הזמן להיזכר בהתראות של כל הכנופיות המחבלות תקשורתיות שהתריעו והזהירו אותי לא להגיש ערעור, לא על הרשעה, לא על חומרת העונש, כי מה שיקרה שהתביעה תגיש עירור, העירור שלי יידחה, העירור שלהם יתקבל, ואלאור יישב בסוף יותר משנה וחצי. מה שיצא בפועל, אלאור נידון בשני בתי דין ל-18 חודש, וישב 9 בלבד. כלומר, אלאור יישב חצי מהעונש שהוטל עליו. כן. 9 חודשים במקום 18. אתה מרוצה שהגשת את העירור, כן. דבר שני, פסק הדין לוקה בכשל משפטי שקשה להאמין שמשפטנים יכולים לטעות בצורה כזאת. החוק, סעיף 510 לחשץ, קובע במפורש, הוועדה רשאית לנקות עד מחצית מהעונש. לא קובעת שום תבחיני ביניים, כלומר, רבע צריך להיות כך וכך, שליש כך וכך, חצי כך וכך, לא, אין שום הבדל בין רבע לשליש וחצי מבחינת החוק, שום הבדל. מה באה הוועדה ואומרת? היא אומרת, החצי זה סמכות עודפת, זה בכלל לא סמכות עודפת, זה סמכות בדיוק כמו כל הפחתה אחרת, כן. ולכן ההיענות צריכה להיות נדירה. זאת אומרת, לקחו את החוק, רמסו אותו, סירסו אותו, התעלמו ממנו, ועל יסוד ההתעלמות והסירוס הזה, דחו את הבקשה לחצי. כן. עכשיו, דבר שלישי והוא הכי חמור. כאשר ראש השבק נותן הוראה לראות בשני מחבלים כפותים, ושני ראשי שבק אחרים מבצעים את זה, כלומר, לא ראשי שבק, אלא בכירי שבק, מבצעים את ההוראה, הם לא מועמדים לדין, והם מקבלים חנינה לפני שההליך משפטי יחל. איך אתה מדבר על תקופות אחרות? לעומת זאת, כאשר חייל לוחם מצטיין, אבל איש פשוט מרמלה, יורה במחבל רוצח שבא למקום כדי לראות ולרצוח את ילדי חברון שעמדו להתחיל בעדלו ידה, כן? חקירה, מעצר. העמדה לדין, הרשעה, בצוהר. כנראה שהרעש התקשורתי לא ממש עזר לסיפור של אלאור. ההבדל בין היחס של מערכת המשפט הצבאית והמערכת המשפטית בכלל לראש השבק ולשני בכירי שבק שירו לאור הוראה של ראש השבק במחבל, שני מחבלים כפותים ויצאו בלי כלום, ואלאור יצא עם 9 חודשים, זו כתם, זה כתם, וזו חרפה ששום חומר ניקוי מרינקי את המערכת. הצעד הבא, פנייה לנשיא, לבקש שישחרר אותו ליום העצמאות. כן.